היי חברים, אנחנו נמצאים בקליבלנד אוהיו, וכמו שאפשר לראות, אנחנו בתקופת חורף, ויש לנו פה את ה... כבר כולם מכינים את הדברים של ההלווין, ובהקשר הזה רציתי לגעת בשאלה מאוד נפוצה שקשורה בתזמון השקעות. האם להשקיע בחורף? מה הסיכונים בלהשקיע בחורף? איך אנחנו משקיעים במיוחד במדינות קרות, שיש שלג, חלק מהדברים אי אפשר לראות, הדרייבוי מכוסה בשלג, האם הוא חדש או ישן, הגגות, מה בעצם כל הסיכונים וההשלכות, והאם בכלל להשקיע בנדלן בחורף. אז ככה, קודם כל שאנחנו מדברים על הנושא של עונתיות, עונתיות קיימת בנדלן ויש לה משמעויות, כך שיש יתרונות וחסרונות לעונות שונות. בחורף, קודם כל תלוי איפה אנחנו משקיעים, באיזה אזור, במדינות קרות, מדינות שיש שלג, יש השלכות מסוימות, למשל דברים שאנחנו לא יכולים לבדוק, גם אם נביא פקח, מהנדס, מורשה, הוא ירשום בדוח, not inspectable, לא יכולתי לבדוק את הנושא הזה והזה והזה, כי יש שלג. עכשיו השאלה היא, איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה, והאם בכלל כדאי להתמודד עם זה. אז בערוץ של נדלניר אנחנו נותנים המון המון מידע טכני, וגם איך אנחנו בודקים דוחות פקח, איך אנחנו מתייחסים לדברים שהם not inspectable, שלא היה אפשר לבדוק, כולל דרייבווי וכל דברים אחרים, יש דרכים להתמודד עם זה, אבל זה לשכך את העניין, אי אפשר להתעלם מזה לגמרי. אז מצד שני, למה אנחנו עושים את זה? והנה אני פה בחורף, למה אנחנו משקיעים בנדלן, בקליבלנד, למשקיעים שלנו גם בחורף? כי יש יתרונות וחסרונות. מה היתרונות? בחורף אנחנו יכולים למצוא נכסים שמשקיעים אחרים, בגלל שאין להם את היכולות, האמצעים והידע, לא ילכו על ההשקעות האלה, או בגלל שאין להם את הכלים להתמודד עם הסיכונים האלה, ומשקיעים אחרים שכן הולכים בעצם יכולים להשיג נכסים בהנחה. ופה נכנס העניין הזה של יתרונות וחסרונות לאורך כל התהליך. חשוב מאוד לדעת בעונתיות של הנדלן, שגם בשוק של הקנייה מחירה וגם בשוק של ההשכרה, הדבר הזה, יש פחות תנועה. פחות אנשים מחפשים לעבור בחורף, אז זה גם מבחינת קנייה של בתים, ולכן נוכל לקנות מחירים בזול, וגם פחות אנשים מחפשים להשכיר בחורף, אז אנחנו נצטרך לדעת מה ההשלכות של זה מבחינת זמן הפרויקט, כמה זמן נחכה, והאם שווה לנו למשל לחכות עוד חודש או חודשיים כדי להשכיר את הנכס, אבל אנחנו קונים את הנכס בזול. אגב, זה לא אומר שאי אפשר להשכיר בחורף, אנחנו כן משכירים בחורף. שוב, זה הכל עניין של השלכות ואיך מתמודדים עם זה, מחיר אל מול הסיכונים וההזדמנויות. אם יש לכם עוד שאלות פרטניות לגבי השקעות בחורף, ואני מסכם, זה הכל עניין של יתרונות וחסרונות, והשורה התחתונה היא כן להשקיע בחורף, רק לדעת לאזן את זה. יש לכם מקרים פרטיים, שאלות פרטניות, תשאלו אותנו פה, אנחנו שמחים לשתף מהניסיון שלנו. אנחנו עובדים במדינה עם חורף פה כמו קליבלנד כבר מ-2014, אנחנו קונים פה מאות נכסים ומנהלים מאות נכסים לאורך כל העונה. אז אם יש לכם שאלות שקשורות בעונתיות, איך מתמודדים עם זה בקנייה והשכרה ומכירה, תרשמו לנו כאן ונשמח לשתף מהידע שלנו. שיהיה בהצלחה בהשקעות.